אתם יודעים, היום הרב יגאל אמר לי, ואני צחקתי עליו קצת, הוא אומר לי, אני מאוד מאוד צריך לעבוד הביטחון בהשם. אני מרגיש שאני חלש באמונה בהשם. אמרתי לו, נו באמת, אני קורא לך שר הביטחון, נו באמת, הרב. הוא אומר לי, אני לא צוחק איתך, אני רציני. זה קשה, זה בורח. הוא פעם אמר לי, הגדרה מאוד יפה. הוא אומר, הביטחון בהשם זה כמו לתפוס דג בים בידיים חשופות. זה קשה. הפעם תפסת אחד, פעם באתי לתפוס אותו בקלות? לא, זה קשה. זה עוד פעם ועוד פעם, זה לחזור על זה ולחזור על זה ולחפור בזה. אם יש לך דאגה קטנה בלב הכי היקר, זה כביכול, אני אומר, בורא עולם, אתה לא, אני לא מאמין בך. ויש לנו דאגות לצערי הרב, על החשבון בנק, על העניינים פה, על העניינים שם. איך פתאום איזה דאגה בראש? אומר לך, בורא עולם, אני איתך, סתכל טוב, מי הביא אותך עד הלום? כמה ניסים עד היום הקדוש ברוך הוא עשה לך להביא אותך עד הלום? כמה ניסים? כמה פעמים עברת בכביש ולא דרסו אותך? כמה פעמים התקלחת ולא הלכת באמבטיה? כמה פעמים הלכת ולא נפל לך איזה לבנה בראש מלמעלה? אתה יודע כמה הזדמנויות האלה בורא עולם לרסק אותך? למה אתה חושב שעכשיו הוא ירסק אותך? למה? למה אחד שלא ילך שידוך? למה אחד שלא ילך בעבודה? למה אחד שלא ילך פרנסה? למה? אם בורא עולם היה רוצה לחסן איתך חשבונות, הוא היה עושה איזה צ'יק צ'אק, לא צריך יותר מדי. הוא אוהב אותנו. הוא נותן לנו כל כך הרבה הזדמנויות לראות את הטוב.